אנחנו הולכים להרדים בעלי חיים ולהוציא מהם דם. נתחיל עם דישום. הפרויקט נקרא פרויקט תיבת נוח. זהו הפרויקט הראשון בעצם של שימור תאים בצורה יבשה. מה שמאפשר שימור לטווח ארוך מאוד, בטמפרטורה רגילה, בטמפרטורת חדר. התאים יהיו מוכסנים בתוך תיבת הנוח, שהם מוגנים מפני קרינה, גם קרינה רדיואקטיבית. הם יהיו מוגנים מפני לחות, אור. אנחנו יכולים לשמר אותם בעצם לזמן בלתי מוגבל. יש כ-1,000 מיני יונקים שהם בסכנת הכחדה, שיש להם סיכוי גבוה מאוד להיעלם בשנים הבאות. הדרך שבה היום אנחנו מנסים לשמר באמצעים שנקרא ביוטכנולוגיה של רבייה, שבהם אנחנו מבצעים או הזרעה מלאכותית, שומרים את תאי הזרע, עושים הזרעה מלאכותית עם תאי זרע שבוע כבר. אנחנו החלטנו שאנחנו נלך עם אסטרטגיה שונה, ובה אנחנו בעצם משמרים את כל בעלי החיים, כל היונקים שבעצם בסכנת הכחדה היום, זה בערך 1,000 יונקים. נשמר אותם בצורה של אבקה, ובצורה כזאת אנחנו בעצם יש לנו בקאפ ליצורים שאם הם ייעלמו אנחנו לא נוכל לשחזר אותם בשום צורה שהיא. כדי להוכיח שזה בכלל אפשרי, מה שעשינו, לקחנו תאי דם מכבש, ייבשנו אותו בהקפאה ושלחנו את האבקה בצורה יבשה לאיטליה. שם בשיבוט לקחו את התאים, הזריקו אותם לתוך ביצית וקיבלו חזרה עוברים, ולכן יש לנו בעצם אישור שאנחנו הולכים לבצע את זה, שזה בר ביצוע, ונאפשר שימור שלהם לטווח ארוך מאוד של שנים.